איזה עדר ענק, יש שם מאחור עוד מלא. אני כל כך סומכת על גנה. מה סומכים עליי? צילום. אבא שלי שאל אם אני לא רוצה לעשות את זה. מתעניין יורי, יש לך מתעניין. יופי. כל הבננות האלה. כן, קיינס. אמא הייתה קונה לי כשהייתי ילדה. בטח, הם קונים לנו. נכון. היינו נוסעים לקלקיליה לקנות. לא, הייתה לי דודה ברחוב מודליאני. שלום לך. הנה, הם מתקבצים לתמונה. איזה חמודים. אוי, תראו תראו למעלה. איך לא דוקר לך, גבר? יואו, איזה מתוק. זה הקומון קורמורן, הקורמורן המצוי. מקור צהוב. אוכל בעיקר עוד זכר של אנטילופת מים עם עדר קטן של נקבות כאמור ללא קרניים. וזהו ההורמון של אנטילופת מים. באגף המרוחק מאיתנו אתם יכולים לראות נקודות פרודות ואתם אכן מנחשים נכון, אלה הם הפלמינגואים. איפה? שעה? לא, אני מסתכל על 11. 11, אתה קולט? על הדשא שם. כן, על הדשא, הם מדהימים. וואו. שהוא מרים את הראש. That's a symbolic bird of the national park. מה תפוח, יו? וואו, יאללה. יש לו באמת אפרוח שם. כן, כן. יואו, איזה צבעים יש להם. וואו. קלטו את הפייט. אתה ראית פייט? משהו. בואנה, איזה פייט הוא נותן לו שם. כן, כן. אולי אני אצטרף. אתם יכולים לצמצם רווחים? תתקרבו אחד. כן, באמת, זה לא אפשר לפעמים. אני עושה זום ואני נכנס לי רק אחד. איזה ציפור יפה. וואו. מדהים. הדמדם, שתסתכלו, הנה תראו את האדום הזה, תסתכלו את הקרוטן הזה, עם בליווי הלבן מעשירים בקרוטן. סרט סקס. אבל אימאס מהפרופיל. חוץ מזה, את עושה את זה לפני הילדים, באמת. זה הילדים של השכנה לא אכפת. איזה בובון, איזה בובון. הנה זה עם הקקה. זה יש לך הרבה? כן. הוא מגרד גם בתחת ה... וואי, תראו את הבבון ההוא. תראו את העיניים. כמו בן אדם. הוא יושב על איזה אבן. גרבץ. אוי, זה מבסוט מהחיים. מתפנן לו. יואו, הקטן הזה פה הורס. אתה מתוק. יואו, איזה פרצופים. אתה מתוק. איזה חמוד. אתה מתחבא? הופה. וואו. לא רע אתה. זה יפה. בוא נראה לך. You live alone? No, they just stay in the group. הנוע הזה של
הר הנדורודוטו או לא הנדורודוטו, הוא למעשה ביצה אחת גדולה שמקיימת את הצמח הזה של צמח הגומה, גומה הפפירוס אגב, אוקיי? הסוג הזה או המין הזה של הגומה, כל הכתם הכהה יותר במרכז, זה גומה הפפירוס.